אורן זריף עזר לך? מה הייתה הבעיה שלך? לא הייתי מאוזנת, והייתי עייפה, מדוכדכת. היום אני מוצאת את הבעיות, עומדת על הרגליים יותר טוב, ונשמתי יותר שמחה, ומתאפסת על עצמי וכל מה שקורה לי. הסיפור יוצא מן הכלל, ואני מבקש ממך את האישור להשתמש בחומר המצולם. מאשרת לי? כן. תודה רבה לך.